הערוצים אחרים מביטים בנו? כי אם כן, אז אני רוצה לפנות לכולם, אם זה אפשר. תגיד, לא יודעת אם הם מביטים בנו, אבל הם מקבלים בגלל שאלה. אבל אני רוצה לומר, בבקשה, אני מתחננת כאימא שלא ישנה בלילות, שכל ידיעה, כל שידור, כל פרשן, מביאים פרשנים שהיו לפני 10 שנים, לפני 15 שנה, מביאים אלופים וכולי וכולי, וכולם, אנחנו עם ישראל, ברוך השם מה שנקרא, כולם דוקטורים, פרופסורים ויודעי דבר, וכל היום מייעצים ומייעצים ומייעצים, ואני שאני יושבת בתור אימא, אני אומרת, יואו, די, כאילו אנחנו יושבים ואומרים לאותם אנשים, לאותם מרצחים, תקשיבו, תעשו ככה ואל תעשו ככה, והנה, אנחנו עכשיו אולי נעשה ככה, אז תעשו ככה, ואנחנו כאילו, כל היום נותנים להם מידע. בבקשה, אני מתחננת, אני אמרתי את זה בהמון ערוצים, יש 1,400 הרוגים מהמסיבה, אם לא יותר, רייטינג יש מפה, עד לעוד 3 חודשים, אם כל יום יספרו על 3-4 נרצחים, על מה שקרה, מה שהם חוו, יהיה רייטינג בשמיים, תעזבו את החטופים בצד, פחות תדברו על החטופים, פחות תדברו על העסקאות, פחות תספרו מה הולך להיות בעסקה, גם היום. אני היום לא תפקדתי, אני שכבתי בספה עם שמיכה עליי, כי אני לא יכולה לשמוע אם זה יהיה 30 או 20 ו-10 והפוגה ולא הפוגה. אז בבקשה, אני מתחננת בפני כל הערוצים, כאילו, אמנה, סולידריות. בואי, בוא, א', יש, לנו באופן אישי יש הרבה סולידריות, ב', אני אומרת בגילוי לב, גם אנחנו דיווחנו, לא התפרענו עם הדיווחים, לא נתנו לספקולציות, אבל גם אנחנו דיווחנו, ואני מבינה בדיוק על מה את מדברת. קצת, תראי, בעיקר לכל אלה שציינת, לכל אלה הלשעברים, אני חושבת שמה שנדרש בעת הזו, וזה נדרש לכל עם ישראל, זה צניעות. בדיוק. צניעות, שגיתם, התאתם, הייתם שותפים לאורך שנים, בכל מיני דברים, בבקשה מכם, קצת צניעות. קצת צניעות. איילת, אני מאחלת לך באמת מכל הלב, אמן, אמן, שתזכי לחבק את הבן שלך. אמן. יש לך ילדים נוספים? יש לי עוד ילד אחד שהוא לפני גיוס. תודה רבה שבאת. תודה רבה לך שבאת. תודה. תודה.